היום היורצייט של רבי ינקב פולק. אבי שיטת החילוקים, רבי ינקויב ברבי יוסף, נפטר בשנת שין א', אלפים שין א', בכף ג' בסיוון. דמות מעניינת, יש הרבה מה לדבר עליו, נולד בערך בשנת ריש למד, והוא היה גדל בעיקרון ב... יש ויכוח האם הוא נולד בפולין או שהוא נולד בגרמניה, אבל הוא היה בפראג עד שנת ריש נון ב', בשנת ריש נון ב', שנת גילוי אמריקה, שנת גירוש ספרד, כן? בשנה הזאת היה ויכוח גדול מאוד לגבי המיעון, הסוגיה של מיעון, שהוא חלק על כל רבני מקומו וחכמי דורו נגד תקנה שהייתה שלא יעשו מיעון. הוא היה אז לפי החשבון בערך בין 22, והוא חלק על כל חכמי דורו, וגם החרימו אותו, נידו אותו, ומהרי מינץ, שהיה מגדולי הפוסקים של אותה תקופה, גירש, יצא גם כן נגדו, ואמר שהוא חייב לבקש מחילה ולחזור בו ממה שהוא עשה, אבל הוא לא הסכים לחזור בו, אז גירשו אותו מפראג, הוא הגיע משם, הגיע לקרוקה, שם הוא כבר התחיל לפתוח ישיבה, ככה בערך עוד שנתיים, אחר כך משם הוא המשיך והגיע ללובלין. כשהוא הגיע ללובלין, שם הוא פתח את הישיבה הגדולה שלו, והוא מונה גם לרב, שלא רק של לובלין, הרב של כל פולין הוא היה, והקים ישיבה. הוא הביא שם בעיקרון את שיטות הלימוד שהיו קיימות לפניו בגרמניה, זאת אומרת בישיבות שונות בגרמניה, אבל הוא פיתח אותם ברמה מאוד גדולה ומאוד מה... והפך את זה לשיטת החילוקים, שיטת הפלפול, והעמיד תלמידים הרבה, עד שהגענו למצב שהיום כולנו תלמידיו באיזושהי צורה, כי רבותינו, מפרשי השולחן ערוך, הם כולם תלמידיו ותלמידי תלמידיו, הוא העמיד תורה בפולין, אבל כשאנחנו מסתכלים על התז, השח, הסמה, כן, המרשל, כולם, פשוט כולם, קורלילה, כולם תלמידים, של רבי ינקב פולק, או תלמידי תלמידים, הרמו, כן, חתן, ותלמיד של רב שחנה, התלמיד הגדול של רב ינקב פולק. ובאמת לדורות, בוא ניקח אפילו כדוגמה את הסיפור ההוא של המיעון, כן, הוויכוח לגבי המיעון, שכל גדולי דורו חלקו על רב ינקב פולק שהיה אז אברך צעיר, והוא סולק מהמקום, ונודה, ופשוט עבר ממקום למקום. להלכה, כשאתה מסתכל היום בשולחן ערוך באבן העזר, כשעולה הנושא של מיעון, הרמו, בדרכי רואי שכותב, שברור שעושים מיון, וכמו שנהג רבי יעקב פולק, ולמרות שהיו כראשי אלה שרצו להחמיר בזה ולא לעשות מיון, זאת אומרת, השיטה של כולם שהלכו נגד רבי יעקב פולק, זה שיטה של יש מחמירים, ומה שרבי יעקב פולק עשה, זה ההוראה לדורות. זאת אומרת, וגם הלאה, בשולחן ערוך, משות של הבעל התניא, והצמח צדק, הם כולם הולכים באמת עם השיטה הזאת של רבי יעקב פולק נגד כולם, זאת אומרת, בסופו של דבר, למרות שהבן אדם נודה ונזרק, אבל ממקומך בשמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך, מה שבן אדם נגזר עליו משמיים, ויש לו עם האמת שלו, הוא הולך איתה, אז הוא לא מפסיד. בסופו של דבר, להלכה נפסק, כמו שהוא אמר והוא עשה. טוב, באמת זה לדבר על החיים של רבי יעקב פולק, הזכרנו גם חלקים וסיפורים על רבי יעקב פולק, גם בשיעור שדיברנו על התלמיד שלו, רב שחנה, סיפור שאחרי זה מלובלין סיפר כמה סיפורים מעניינים שהיו עליו. אני רוצה היום לדבר, בעזרת השם, על הפלפולים, שיטת הפלפול. מה שבדרך כלל מוכר המושג של פלפולים זה ממה שכותב השלוה הקודש. השלוה הקודש במסכת שבועות, נר מצווה, אגב, הוא מתחיל עם הלכה מרבי ינקב פולק, כן, הוא מביא שם את המנהג, את ההלכה שאנחנו כולנו מכירים, שבליל שבועות צריך לחכות שיהיה תמימויס. כן, צריך לחכות עם תפילת ערבית, מיירים של ליל שבועס, שיהיה מאוחר יותר, תמימויס, הוא כותב את ההלכה הזאת בשם חידוש של רבי יעקב פולק, ואז הוא מדבר על השלוה הקודש, מתחיל לדבר על עניין לימוד התורה. איצור הוא גם כותב שם, עיקר הכולל הכל, זה יהיה נעיקר ונשרש מהעולם, השם של בין הזמנים לא ייזכר ולא ייפקד, רק כל העיתים שווים לטובה, יתנהגו במנהג אחד לתורה, כמו שכתוב והגית ביום ובלילה. דבר ראשון הוא כותב לעקור את המנהג הזה של בין הזמנים. הלאה, עכשיו הוא אומר, עניין החילוקים, אומר השלוה הקדוש, יהיו בטלים ומבוטלים, החילוקים. ומי ייתן שלא היו בעולם? מי ייתן שלא? ואף אם יומר האומר שיכול להיות שיש תועלת בחילוקים, שהוא מגיד קרוב לפשוטו. זאת אומרת, הוא לא מדויק,
נכון, אבל הוא מגיד קרוב לפשוטו. הוא מגיד הרבה עניינים אמיתיים. זאת אומרת, יש תועלת בזה שיש הרבה עניינים אמיתיים שתוך כדי האמירה של הפלפול, הדברים האלה נזכרים, הדברים האלה אומרים. אתה אומר פלפול, אז אתה אומר, משווה את התוספות פה, משווה את הסוגיה שם, מדמה המון המון נושאים. אז ביניהם, נכון שהמהלך כולו לא נכון, אבל אתה הוספת הרבה ידיעות חשובות, הוספת הרבה דברים חשובים תוך כדי. הוא אומר, אז הנה, גם זה יכול להיות טענה, עובר מכל מקום, אומר השלה הקדוש. כשמערב בו אפילו דבר שאינו אמת, אפילו דבר אחד שאינו אמת, אוסר במשהו, זה כמו משהו כזה שנכנס, אוסר את הכל, אוסר במשהו. ומי יוכל לשער, האבון פלילי, להפך דברי אלוקים תורת אמת. אומר, כשאתה הולך, לוקח סוגיה, שזה דברי אלוקים חיים, לוקח תורה, ומפלפל בה בצורה שאתה יודע שהיא לא אמת. אתה יודע שהיא לא אמת. רק כי יש איזה רווח אחר מזה, אומר, זה אבון פלילי. אומר, בני שמעתי דיבת קצת מחכמי הדור האומרים, ואם לא עוד החילוק, מה כבר מגוברין? וואה, זו טענה, כן? טוענים ראשי ישיבות, חכמי הדור, כן? הם אומרים שאם לא החילוק, אז מה ההבדל ביני לבין אחרים? מה כבר מגוברין? מה ההבדל ביני לבינם? כי אז יקומו הרבה לתפוס ישיבה. זאת אומרת, יהיו הרבה ראשי ישיבות. אז אם אני אגיד רק פשט, פשוט, זה כל אחד יכול להגיד. אז מה, אני אהיה עוד מגיד שיעור דף היומי? אז אני צריך להגיד חילוק. אומר, על הדברים האלה, אומר השלה הקדוש, ראוי לקרוע. ראוי לקרוע קריאה כששומעים דיבורים כאלה. להיות ממעט בכבוד שמיים, אתה יודע שזה לא אמת. ואתה הולך וממעט בכבוד שמיים כדי להרבות כבודו? אתה רוצה להרבות את הכבוד שלך, לכן אתה ממעט כבוד שמיים? ובעוד, הוא אומר, עוד טענה, מי ייתן כל מה שהם נביאים? טוב מאוד, שכולם יהיו ראשי ישיבה, מה הבעיה? כי אז יתרבה הדעת, ההפך, יהיה הרבה יותר. אתה הולך, מכניס קריטריון של להגיד פלפולים לא נכונים. לאיזה צורך? כדי שיהיה לך יותר כבוד ושאחרים לא יוכלו, שמי שלא יכול לעשות את זה לא יוכל להיות תופס ישיבה. זה לא, זה הראוי. טוב, והנה הוא אומר, יש קצת משוגעים, אומרים, החילוק מחדד. הוא אומר, זה עושה חידוד, זה מחדד את המוח, הוא מחדד אחד את השני. הוא אומר, כן, ראוי לנזיפה. הוא אומר, חדה, אף אם היה כן. כן, גם נניח שזה באמת היה מחדד. וכי אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברו? קל וחומר בחטא גדול ונורא כזה. אז או שהוא מתכוון פה כשזה מחדד אחד את השני, כן, ברזל בברזל יחד, כן, שתלמידי חכמים מחדדים זה את זה בהלכה, או שהוא מתכוון אפילו פה, אתה חוטא כדי לזכות, או לא אומר חברו, אז נשמע שמחדדים אחד את השני, ועוד, כשנעשה מחודד, מה עושה בחידודו? והלא אין חידודו, כל החידוד שהוא מרוויח, זה אלא שמבלה ימיו בדבר הזה, הוא מדבר שרה על תורת אמת. אז הוא אומר, זה לא נכון, ולא זאת הצורה שלומדים. וזה דיבור לא נכון, שרה, דיבור לא טוב על תורת אמת, כי זה לא תורת אמת בצורה שלומדים. אז מה? הוא מחודד, ואז אני עוד יותר מחודד. זוכר שהיה מישהו שטען, אני לא זוכר מי, טען שאומרים שמשחק שחמט, זה דבר שמחדד את המוח. הוא אומר, למה זה מחדד את המוח? לשחק שחמט. זאת אומרת, זה נהיה שמתוך האימון במשחק שחמט, עושה שאדם משחק שחמט יותר טוב. יכול להיות שרמה מסוימת אולי כן, מהמשחק עוזר שהוא נותן יותר יכולות. אבל השאלה כמה ההשקעה בזה נותן יכולות בדברים אחרים, בסדר? בדברים שהם למידה אחרת. האם זה נותן רק חידוד בתוך עצמו של עצמו, או שהוא נותן גם החוצה? אומר, החידוד הזה, גם אם הוא נותן, הוא נותן למה? לעשות חידודים? אז מה הרווח? אתה אומר, החידוד לא נכון. עושים אותו כדי להיות מחודד. אז בשביל, מה התועלת? טיעון מעגלי, כן? זה בשביל זה, בשביל עצמו. אומר, ועוד, אומר, בוא תראה, בעלי התוספות ודאי מחודדים. איך נעשו רבינו טעם ורי וכל בעלי תוספות מחודדים? רק על ידי לימוד תורת אמת, ובקיאות מסכתות, והתמדה, וחוזרים תמיד, וזמן ובין הזמן הם שווים. אומר, זה הצורה להיות מחודד באמת. ללמוד באמת, בשביל לגלות את האמת, בקיאות במסכתות, התמדה, חזרה תמיד, וכל הזמנים שווים. אומר, רק דבר זה הוא מצווה. אומר, כן, הוא מחלק, ופה אפשר לשים לב שיש בין גדולינו כשהם דנים על העניין הזה, בין רבותינו כשהם דנים על העניין הזה, חלק פוסלים לגמרי גם את השאלות וגם את התשובות. חלק פוסלים את השאלות ולא פוסלים את התשובות. חלק לא פוסלים את השאלות ואפילו חלק מהתשובות הם מקבלים. אז זה... או אולי לגמרי מקבלים, אפילו יש שיטה כזאת. זאת אומרת, יש פה כמה גישות. אנחנו התחלנו מהשלה הקדוש כי הוא פשוט מביא את המושגים, אבל השלה הקדוש למשל אומר רק דבר זה הוא מצווה, והוא בו ידבקון ויהיה גם כן חידוד, דהיינו, לתרץ בדרכים אמיתיים, כל, עכשיו הוא מפרט את ארבע סוגי השאלות שיש בשיטת הפלפול, זאת אומרת, השלה הקדוש, את השאלות הוא מקבל,
הוא אומר שהן שאלות טובות שכדאי לחשוב עליהן, אבל התשובות שאומרים היום הן לא נכונות, ולכן צריך לתרץ דווקא בדרכים אמיתיים. והשל"ה הקדוש באמת גם כן בדרכי הלימוד שלו, בתורה שבעל פה, גם כן מביא בכללים, מביא את השאלות האלה. זאת אומרת, הוא כן מקבל את השאלות של שיטת הפלפול, אבל לא את התשובות שהיו מקובלות בשיטת הפלפול. יש אחרים שאחרת, ובעזרת השם נראה את זה, אבל פה הוא מביא את השמות של השאלות, לתרץ בדרכים אמיתיים, הוא אומר, זה חשוב, זה מצווה, ובו ידבקו, בו זה צריך לדבוק, לתרץ בדרכים אמיתיים, כל אוישברנגר, וכל נירנברגר, וכל רגנשבורגר, רגנשבורגר, וכן בתוספות, לקשר כל ואימתו עם הרותי, משהו בלויזויס. דברים כאלה הם בכלל תורת אמת, והם גם כן חידוד. כן, אז הוא אומר, זה הצורה שצריך, את הארבע שאלות האלה שצריך ללמוד, ופה את זה אנחנו צריכים להסביר, בעזרת השם, מה זה? נירנברגר, רגנשבורגר, אוישברנגר ובלויזויס. מה זה ארבע סוגי שאלות האלה? ורק נשלים את דברי השל"ה הקדוש, נו, בוודאי מי שלומד דבר יום ביומו, זמן ובין הזמנים, גמרא פירוש תוספות, גמרא רש"י תוספות, עם כל הדקדוקים, ובפרט דקדוקי רש"י, כי בכל דיבור ודיבור של רש"י יש בו נסתרים עניינים מופלאים, כי חיבר החיבור שלו ברוח הקודש, צאו ראו ברש"י על התורה, שהקורא סובר שהוא קל, ראו במזרחי, ובכל מפרשי דבריו, ותמצאו נפלאות, ורש"י על הגמרא גם כן הוא כך. זאת אומרת, למרות שאין לנו כל כך הרבה ספרים מפרשי רש"י, אבל גם כן. כולם מרואה אחד ניתנו, ואחר כך יאיים בגמרא, פירוש, תוספות, בקושיות ותרוצים, אחר כך לתרץ, כנזכר לאל, את הארבע שאלות האלה, נירנברגר, אוישברנגר, רגנשבורגר ובלויזר, לתרץ אותם בדרכים אמיתיים, ודבר זה ינועג זמן ובין הזמנים, ולא יזכר ולא יפקד שם הזמנים ויעקר מן העולם, אז תהיה תורתנו, תורת השם תמימה. ועכשיו מוסיף השל"ה הקדוש וכותב, חבל על דעבדים, מה שהוצאתי רוב ימיי, בחילוקים גדולים ונפלאים, כן? הוא אומר, זה היה חילוקים גדולים ונפלאים, חטאתי, עוויתי, פשעתי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, על זה שהוא הוציא רוב ימיו, בחילוקים גדולים ונפלאים, חבל על די עבדים, על כן, בגלל שאני חטאתי, עוויתי, פשעתי, אומר השל"ה הקדוש, באתי, על כן באתי להזהיר הדורות הבאים, שלא יעשו את זה, ובזה יתהפכו זדונותיי לזכויות, יאמרו נעירה שבו מבקש, ויפרסמו כל הנזכר לאל בקרב כל ישראל לזכות את הרבים. זאת אומרת, היום אנחנו כבר לא מכירים את השיטה הזאת בכלל, אז אין את יאמרו נעירה השם לפרסם הלאה, אבל זה מאוד מעניין לעמוד על דרך הלימוד שהיה, דרך העיון והלימוד שהיה אצל רבי יעקב פולק, שיטת החילוקים, שיטת הפלפול. באותו זמן, פחות או יותר, קצת לפני, היה את השיטה הספרדית, שיטת העיון הספרדית, שזה השיטה של הרמב"ן, הרשב"ו, הר"ן, שזו שיטה הרבה יותר פשוטה. היא מעיינת, מעיין לעומק של הדברים, והרבה יותר פשוט, ועוד פעם, זה שונה קצת מהעיון המקובל היום, אבל זה הרבה יותר פשוט והרבה יותר מקובל, זאת אומרת, יש לנו יותר קשר לשיטת העיון הזאת. גם מה שמקובל בישיבות היום, זה הרבה יותר נוטה לכיוון שיטת העיון הספרדית. אבל השיטת העיון הזאת הייתה מבוססת, כמו שהוא כותב פה, על ארבע שאלות מרכזיות. על נירנברגר, עכשיו נירנברג זה עיר בגרמניה, כן? והייתה שם ישיבה גדולה מאוד בנירנברג, ישיבה שהיו שם גדולי עולם ממש, והייתה שאלה שם הייתה מקובלת שם בישיבה, וגם בעולם הישיבות בכלל היו קוראים לזה על שם הישיבה בנירנברג. וואו, זאת שאלה שמנירנברג, כן? זו שאלה, כמו שאומרים היום, שאלה בריסקאית, כן? אז זה הבריסקר תרץ, כן? תירוץ בריסקאי, כן? תירוץ, זה מתאים, זה סגנון של בריסק. וגם שם, השאלה הזאת היא סגנון נירנברג. בנירנברג היו שואלים שאלות כאלה. יש סוג שני, זה רגנשבורגר. רגנשבורג זה עוד עיר בגרמניה, וגם כן, רגנשבורגר זה שאלה שהייתה מקובלת ברגנשבורג. בעיר הזאת, רגנסבורג, בישיבה הגדולה שהייתה ברגנסבורג, אוישברנגר ובלויזר זה דברים אחרים, זה יותר על שם אוישברנגר ביידיש, להבי, ובלויזר זה קיצור של בלויזויס, בלי זה. אבל בוא נתחיל בעזרת השם עם להבי דוגמה של נירנברגר. אז נירנברגר, יש לנו השל"ה הקדוש, מגדיר מה זה, זה בתורה שבעל פה, בכלל א', למד ה', ת', כלל א', למד ה', אומר, הרבה מקומות מצינו בתלמוד במחלוקת שני המוראים. שהמקשן מקשה בתחילה על המורה אחד משנה וברייתא, והמתרץ מתרץ לו, והדר וחוזר המקשן, הוא מקשה על המורה השני ממשנה וברייתא אחרת. בסדר? משנה אחרת. והנה יש קושיה. רגע, אתה שאלת המקשן של הגמרא, כאילו אנחנו תופסים את המקשן של הגמרא כאילו זה אדם אחד, כן? ואנחנו אומרים, אתה שאלת רגע מקודם על
השיטה הזאת מברייתא אחת. תרצו לך, ואז אתה מגיע ושואל על השיטה השנייה מברייתא אחרת. אז הבעיה פה עם השיטה הזאת והשיטה הזאת, הבעיה עם הברייתות. זאת אומרת, אתה יודע שהנושא הזה הוא בעצם לי מקטנוע. הנושא הזה הוא סתירה בין הברייתות. אז למה אתה שואל על שתי האמוראים? בלא, והנה יש קושייה, בלשון של הקודש. בלא מחלוק את האמוראים. איך הבין המקשן, המשניות או הברייתות הסותרות זו את זו לפי הבנתו? כאילו, איך אתה הבנת את זה? איך אתה הבנת את הסתירה בין המשניות האלה? אתה שואל, כאילו, על ריש לקיש, ואתה שואל על רבי יוחנן. במקום לשאול על ריש לקיש ורבי יוחנן מברייתא ומברייתא, תשאל את הברייתות עצמן, הנה הברייתות סותרות אחת את השנייה, בלי קשר לרבי יוחנן וריש לקיש. ולמה לא רמי אותם ההדדי, למה הוא לא הקשר אותם אחד על השני, בלא אילו האמוראים, בלי האמוראים האלה. זה בעצם השאלה של נירנברגר, אומר, ויש לראשי ישיבות הרבה דרכים על זה לתרץ על דרך חידוד. יש הרבה תרוצים על זה, אבל שלא נצא ממרכז האמת. אבל צריך להיזהר, לא להישאר באמת שבאמת נתרץ את זה. אגב, עוד פעם, לא ברור לגמרי שזה נירנברגר, יש הרבה ניחושים, כי במשך הדורות זה נאבד, השמות האלה והמשמעות שלהם. היו כל מיני שניסו לשחזר את זה ולהבין, אבל מתוך הסוגיות וגם הכללי נראה שזה הכוונה לנירנברגר. למשל, יש לנו בסוגיה, במציע, יש מהרמשיף. המרמשיף כותב שם שיש יש יש כאן נירנברגר. ככה הוא כותב לגבי המחלוקת בסמך בית עמוד א', אני אקריא לכם את הלשון במרמשיף במציע סמך בית עמוד א', הוא כותב, טוב, זה באמצע קטע שלא כל כך ברור בגלל שיש שם כמה וכמה השמטות, אבל באמצע הוא כותב, דאם כן קשה נירנברגר עם המקשה של האחריו. הוא אומר, עד רבה בפשט עד השמטין לקן נירנברגר, ולפי דבריי יש נירנברגר. ממש באמצע, תראו שם במערמשיף על סמך ב' עמוד א' במציאת, באמצע יש לו שם כן נירנברגר, לא נירנברגר, מה בעצם קורה שם? אז בואו נראה באמת את הדוגמה של הגמרא וננסה להבין. בגמרא יש שם מחלוקת מה הדין לגבי ריבית. ריבית, אדם שלקח ריבית, אסור, נכון? התורה אוסרת לקחת ריבית. אדם הגיע ולקח ריבית, אם זה כסף, אם זה חפץ, הוא אומר, אתה תחזיר לי את ההלוואה בתוספת עוד תלית, תחזיר את ההלוואה בתוספת עוד 100 שקל. הוא מחזיר, והבן אדם שילם את הריבית. עכשיו הבן אדם אומר, רגע, רגע, על פי התורה אסור לקחת ריבית, נכון? תחזיר לי את הכסף. האם הוא יכול לתבוע אותו בבייסדין ולהוציא חזרה את הכסף וקבל חזרת הכסף, או שלא? נכון שאסור, אבל נתת, נכון? נתת, זהו, קיבלתי. עברתי עבירה, אבל הכסף נמצא אצלי. אז יש מחלוקת רבי אלעזר, רב אלעזר, כן? רב אלעזר זה המורה, ורבי יוחנן. המוראים ארץ ישראלים, אז זה רבי. אמר רבי אלעזר, ריבית קצוצה יוצאה בדיינים, אבק ריבית לא, אבל ריבית קצוצה, ריבית אורייתא, אין זכות לקחת אותה, ואם לקחו, זה יוצאה בדיינים, אפשר לתבוע אותו בבייסדין ולקחת חזרה את הריבית, את הכסף של הריבית. רבי יוחנן אמר, אפילו ריבית קצוצה, נמי אינה יוצאה בדיינים. ריבית קצוצה לא יוצאת בדיינים. אז יש לנו שיטה פה, רבי יוחנן מול רבי אלעזר. רבי אלעזר אומר, האמר רבי אלעזר אומר, שריבית קצוצה יוצאה בדיינים, אפשר להוציא בבייסדין, רבי יוחנן אמר שלא. בא הגמרא, המקשן, בסדר, אנחנו תופסים את המקשן של הגמרא כאדם אחד, והוא בא ושואל שאלה. הוא בא ושואל, מי סבי, כתוב, הניח להם אביהם מעות של ריבית. אם האבא הניח כסף בירושה, וזה כסף של ריבית, אף על פי שיודעים שאין של ריבית, אינם חייבים להחזיר. כתוב פה שלא חייבים להחזיר, למרות שהם יודעים שזה ריבית. אז בא מקשן ומדייק, האביהן חייב להחזיר. אתה רואה שהבן פטור מלהחזיר, אבל האבא חייב להחזיר. מכאן קשה על מי? רבי יוחנן. רבי יוחנן אמר שריבית, אפילו ריבית קצוצה, לא יוצאת בדיינים, אי אפשר לגבות את זה בבייסדין. ופה אתה רואה במשנה שילדים לא חייבים להחזיר. משמע שהאבא חייב להחזיר, אז ריבית קצוצה יוצאת בדיינים. שאלה, מתרץ את הגמרא? לא, מה פתאום? גם אביהם גם כן לא חייב להחזיר. בדין ודאבו הנמה לא מחייב להחזיר, רק מה היות וכתוב בסיפה אחרת, אז טוב. ואז בעצם באה הגמרא ושואלת שאלה, שבסיפה כתוב, הניח להם אביהם פרה וטלית, וכל דבר המסוים חייבים להחזיר מפני כבוד אביהם. טוב, אתה רואה פה שמה, שאם אבא שלהם השאיר פרה וטלית,
אז הם חייבים להחזיר. מפני, אבל כל הסיבה שהם חייבים להחזיר זה רק מפני כבוד אביהם. אבל זאת אומרת, אין חיוב להחזיר מזה בפני עצמו. אין חיוב להחזיר מזה בפני עצמו. אבל האמת היא, צריך שהשאלה איך מבינים פה את הסוגיה, ויש מערן, ויש תלפי את זה. אבל בשביל הדוגמה של הנירנברגר, אז בואו נלך עם המהלך הזה, כן? אז רגע, אז באה פה ומתעוררת שאלה, שאתה רואה פה, שמה, שרק מפני, שלא חייבים להחזיר. אם אתה רואה פה שלא חייבים להחזיר, על מי זה קשה? על רבי אלעזר. רבי אלעזר שאומר, שריבית קצוצה יוצאה בדיינים, שאפשר לגבות בבייס דין, ופה אתה רואה שאין חיוב להחזיר, רק מפני כבוד אביהם צריך להחזיר. אז אפשר לתרץ את זה גם כן. אבל שים לב מה קרה פה. המקשן מגיע, יש לו משנה אחת, במשנה הזאת יש לו ראיה מתחילת המשנה לרב לזר, ראיה מסוף המשנה לרבי יוחנן. זאת אומרת, קושייה מתחילת המשנה לרבי יוחנן, קושייה מסוף המשנה לרבי אלעזר. אז הוא מגיע, ושואל, כאילו בהתחלה הוא מגיע ושואל על רבי יוחנן. אמרת לו תרוץ, אז הוא מגיע ושואל על רבי אלעזר. רגע, אתה יודע שהמשנה הזאת בעייתית, נכון? היא אפשר לדייק בה מההתחלה לכיוון אחד, מהסוף לכיוון אחר. אז במקום לבוא ולשאול מה הפשט במשנה הזאת, שהיא לכאורה סותרת את עצמה, אתה בא ושואל קושייה על רבי יוחנן וקושייה על רבי אלעזר? תשאר עם שאלה למשנה הזאת. אתה יודע שהמשנה הזאת לא ברורה, אז למה אתה בא ושואל? זאת אומרת, השאלה פה היא על המקשן, עוד פעם, תופסים שהמקשן הוא אדם אחד, שלוקח ברייטה אחת, שואל על זה, ואז מגיע ושואל על זה. אתה בא, רוצה לברר את חקר האמת, אתה רוצה לברר מה באמת קורה בפירוש של הסוגיה הזאת, אז אל תיקח חצי משנה ותשאל על זה, וחצי משנה ותשאל על זה, תשאל את הפירוש של המשנה בעצמו. זאת אומרת, זה בעצם השאלה הזאת, נקראת נירנברגר. יש לך ברייטה לכאן וברייטה לכאן, יש לך משנה לכאן ומשנה לכאן. אל תשאל עליו שאלה מפה ועליו שאלה מפה. תשאל מה הפירוש של הברייטות, מה הפירוש של המשניות, מה הפירוש של המשנה הזאת. בסדר? זאת אומרת, זה בעצם השאלה הזאת מכונה נירנברגר. זו השאלה של נירנברגר. עכשיו, איך מתרצים באמת נירנברגר? אז מה שמקובל, בוא נגיד אצלנו, לתרץ דבר כזה, מהיום? מי אמר שהמקשן זה אדם אחד? אומר, בעיקרון, יכול להיות שסתם הדגמרה, כן? זה לא מקשן אחד. תלמיד אחד שאל שאלה כזאת, ותלמיד אחר שאל שאלה אחרת, ואין קשר בין הדברים. עכשיו, בוא נראה את זה בלשון של השלוח הקדוש. השלוח הקדוש כותב שאפשר לתרץ את זה, ופה היה מתחיל תירוצים כאילו מעניינים, איך לתרץ דבר כזה. אגב, איך באמת מתרצים את הסוגיה הזאת, הנירנברגר הזה, בדרך של הפלפול. וזה בעצם, עוד פעם, אפשר להביא מתוך המערם שיף, התירוץ הולך ככה. מה היה לנו פה? היה לנו את רבי אלעזר ורבי יוחנן. רבי אלעזר אומר, אפשר להוציא ריבית בדיינים. רבי יוחנן אומר, לא מוציאים ריבית בדיינים. המקשן, השואל של הגמרא, היה לו שיטה שלישית. הוא סבר שריבית שניתנה בעל כורחו, אבל הם לא רצה לתת ריבית, הכריחו אותו לתת ריבית, זה יוצא בדיינים. ריבית שניתנה ברצונו, אז זה לא חייבים בדיינים, אבל לצאת ידי שמיים צריך לשלם את זה. עכשיו, כשהוא הגיע למשנה, לא היה לו סתירה, כי הכל הסתדר לו. החלק במשנה שמשמע שיוצא, שחייבים לתת, זה חלק שזה הלך בעל כורחו, אז חייבים לתת, זה יוצא בדיינים. החלק שמשמע שלא צריך לתת, לא צריך לשלם, כי זה היה ברצונו, וזה אכן רק לצאת ידי שמיים. בסדר? אבל הוא מגיע ושואל על רבי אלעזר. רבי אלעזר שסובר, שתמיד יוצא בדיינים אפילו זה ברצון, אז מה הוא יעשה עם הדיוק במשנה שמשמע שיש לפעמים שלא חייבים לשלם? רבי יוחנן, אתה סובר שכל מקרה יוצא בדיינים אפילו אם זה היה ברצון, מה הוא יעשה עם הדיוק במשנה שמשמע שיש מקרים שזה לא יוצא? אני אומר המקשן, עוד פעם זה מקשן דמיוני שאנחנו לא יודעים אם זה אדם אחד, ואימצנו לו שיטה, כן, שיטה שלישית שהיא לא רבי אלעזר, לא רבי יוחנן, שאין לה רמז, אין רמז לשיטה הזאת, אלא פשוט המצאה שלנו, כדי שלא יהיה קשה נירנברגר, שלא יהיה פה, שהוא שואל, ברייסה אחת על אדם אחד, מברייסה שנייה על אדם השני, כאילו זה לא פייר, זה לא הוגן, אז בשביל זה אנחנו המצאנו שיטה שלישית, בלי רמז, בלי שום ביסוס לדבר, והשיטה השלישית הזאת היא גם מורכבת, יותר מרבי אלעזר ורבי יוחנן, כן, היא צריכה להגיע למקום של... משתחל בין שתי השיטות, שלא, יש הבדל בין רצון לעונה, לבעל כורחו, וברצון זה רק לצאת ידי שמיים, ובמשהו כזה, ואז כאילו הברייטות האלה שתיהן מתאימות
לרעיון של המקשן. אבל על רבי אלעזר זה קשה, ועל רבי יוחנן זה קשה. שתי השיטות הקיצוניות יותר. זה בעצם התירוץ שהיה, הסגנון שהיו הולכים על נירנברג, אז אמר המשיף בעצם, גם כן הולך כן, עם הכיוון הזה קצת. עוד פעם, קשה קצת להבין אמר המשיף מה הוא בדיוק מתכוון, אבל ככה זה נראה בערך. עכשיו, בואו תראו איך המשלו הקודש מגדיר את זה. הוא אומר, אני אומר שאם נוכל להמציא סברה שלישית כמו מכריע בין שתי הסברות של האמוראים החולקים, למשל, זה האמורה אוסר לגמרי בכל הצדדים, וזה מתיר לגמרי בכל הצדדים, והמקשן היה סובר לאסור בצד אחד ולהתיר בצד אחר, ובזה היה ניחלי המשניות או הברייתות הסותרות. אבל הנה חמירו, אמירו, אלה אמורים אחרים, תרווה היו קושה. לשתיהם זה קשה, אבל המקשן עצמו, שהוא היה בשיטה שלישית, לא קשה. זהו הדרך ישר, באם יימצא, יימצא כן. זאת אומרת, אם מוצאים ככה, כמו שאמר המשיב אומר, למצוא באמת את הדרך הזאת, זה בסדר. ואף אם לא, אומר, גם אם אי אפשר למצוא את השיטה שלישית, אין שום דוחק בעיניי לומר שהם טרי גברי. אומר, לא דחוק לומר שזה שתי אנשים. הוא אומר, אומר ככה, והתרצה מתהפך למקשן. אומר, כאילו, אחד שאל, השני תירץ ושאל על הכיוון השני, אומר, וכן אני מאמין בכל שיטת התלמיד, התלמוד. אומר, כל פעם שאתה לומד גמרא, שאף שאומרים סתם מקשן, סתם תרצן. כן, יש, המקשן, יש את התרצן, הוא שאלו, ענו, שאלו, מייס וי, לא כתוב מי שאל, מי ענה, סתם. מכל מקום, אך יש לומר, באמת אני שואל אותך שלא הקודש, נראה לך, המקשן לעולם היה מקשן, ולא ידוע לעולם שום תירוץ, וכן התרצן, לעולם הוא מתרץ, זה לא היה קשה לו לעולם שום קושייה. באמת נראה לך ככה, כאילו היו זה, המקשן זה אדם אחד, בכל השס, והוא יש לו רק שאלות, רק שאלות, הוא כל הזמן, התפקיד שלו, לשאול, הוא לא יודע לתרץ תירוצים. השני היה תרצן. כל השס זה אדם אחד, שכל הזמן תרץ תירוצים. הוא לא אף פעם לא שאל שום שאלה. זה ברור שזה לא ככה, אומר השלו הקודש, זה לא הגיוני. נכון? אלא העניין הוא, מה התרצן והמקשן, גם אם זה אדם, שתי אנשים בלבד, כן, אדם מינימום, שתי אנשים, המקשן והתרצן, עסקו ביחד בפלפול. להבין ולרד לעומק העניינים, וכמו חברותה, ולפעמים היה זה מקשה וזה מתרץ, ולפעמים איפחה, כדרך שניים שעוסקים בתורה ביחד. ואגב, הגיוני שזה גם לא רק שתיים אלא יותר, כן? זאת אומרת, זה המקשן סובר ככה, וזה המקשן סבר אחרת, והיו שתי מקשנים ושתי תרצנים, ושלוש מאות מקשנים ושלוש מאות מתרצים. זאת אומרת, ולכן, פשוט מאוד, זאת אומרת, זה לא דוחק בכלל לומר שהמקשן אחד סבר ככה, והמקשן השני סבר אחרת. עוד פעם, ברור שיש לנו רצון להשוות את הקו מחשבה הבסיסי של הגמרא, ולא להגיד שזה טרי גבנה. אם זה מסתדר בקלות, שיש איזו תפיסה כללית של הסוגיה, ומתוך זה מגיעה השאלה, יש מקום, ההיגיון, יש היגיון לנירנברגר, כן? יש היגיון בשאלה הזאת. רק שהשאלה הזאת, עוד פעם, אי אפשר להגיע מכוח השאלה הזאת ולעוות את הדברים. טוב, זה בעיקרון. השאלה של נירנברגר והדרך שהיו מתרצים את זה. יש עוד סוג שאלה נוסף, שזה נקרא רגנשבורגר. מה זה רגנשבורגר? רגנשבורגר זה, יש לזה דוגמה שמובאת בספרים, על נניח עיקר, שמגיע אל, מגיע אל השוק, למכור. עכשיו הוא מגיע, הוא מביא איתו תפוחים. ואז ניגש אליו מישהו, שואל אותו, תגיד, מה הבאת למכור? הוא אומר לו, מלפפונים. הוא אומר, מלפפונים? אני רואה שהבאת תפוחים. מה, אז אתה יודע שהבאתי תפוחים, אז מה אתה שואל? זה נקרא השאלה הזאת. אתה יודע הרי, אז למה אתה שואל אותי? השאלה הזאת, הטענה הזאת, שהיא טענה לפעמים קצת כועסת, הטענה הזאת, אתה יודע, אז למה שאלת, זה נקרא רגנשבורג. זאת אומרת, ברגנשבורג, הצורה שהם היו לומדים, כן, בישיבה שם, זה מוצאים תמיד שאלה כזאת. רגע, הרי ברור מתוך דברי הגמרא, שהשואל ידע שיש ברייטה שתומכת, שאומרת ככה. הוא ידע שיש משנה. אז למה הוא שאל את השאלה הזאת? אם זה רב ששאל תלמיד, זה מבחן. נכון? אתה יודע את התשובה, ושאלת אותו, זה קורה לפעמים, אתה מגיע, מגיעים לרב, שואלים אותו שאלה, והרב עונה, ואז הוא אומר, כן, אבל יש שם מוגן אברון. רגע, אתה ידעת שיש שם מוגן אברון? אז שים את זה בשאלה, אם יש לך שאלה על זה. אל תבוא תשאל אותי, כאילו, מה הדין? אני עונה, ואז אתה אומר לי, כן, יש על זה משנה ברורה. לא, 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 לא עושים דבר. כן? וכשמגיעים בגמרא, ורואים שבא המקשן, ושואל שאלה, או אפילו לפעמים יש לך את זה עם שם מפורש, מישהו בא ושואל שאלה, אצל אחד האמוראים או אחד התנאים, וכשאומרים לו את התשובה, אז אומר, אבל יש ברייתא ההפך. אתה ידעת שיש ברייתא ההפך? אז למה לא אמרת מראש? עכשיו, דוגמה לרגנשבורגר,
דוגמה לרגנסבורגר, יש לנו, עוד פעם, אם אנחנו מהרב שיף, כן, שהוא, בשפה הזאת, יש לו מקום שהוא מציין, שפה, כאילו, תוספות לא מתכוון לשאול רגנסבורגר. זאת אומרת, יש פה בעיקרון רגנסבורגר בסוגיה, ותוספות לא מתכוון לזה, ככה מה הרשום אומר, ככה מה הרב שיף אומר, ותראו את זה, זה נמצא בשבת, דף קטו, עמוד ב', בדימור התחיל בתויספס, הוא אומר, אין קושי לרשבו, אין רצונו להקשות רגנסבורג כי יש משבשים. זאת אומרת, יש משבשים ורוצים לטעון שתוספות עושה פה רגנסבורג, אומר, אבל זה לא רגנסבורג. דרך אגב, הביאור שם על המקום, הוא אומר, רצה לא אימר, אז הוא מסביר, מה זה רגנסבורג? היינו כשחוזר בעל האיבעיה, הוא מקשה על הפשיטות מברייטה. קשה? מה אם יבואי עלי? הידע הברייטה. אז מה הוא שאל? אז הוא אומר, הוא מסביר, שתוספות שם זה לא תוספות לא שואל רגנסבורג. אז בואו ננסה לראות כאילו קצת את הסוגיה בשביל להבין למה היה פה צד, למרות שזה לא נכון, זה לא מה שתוספות שואל, אבל למה היה פה צד שיש פה רגנסבורג. הסוגיה שמדברת על לגבי מישהו שהגיע, הריש גלותה, מגיע ושואל שאלה בפני רבא בר אונא, רבא בר אבונא. הנה, הוא אומר ככה, בואי מיני ריש גלוס מרבא בר אבונא. הוא בא ושואל שאלה, מה הדין? יש דין שמצילים כתבי הקודש אם יש שריפה, מצילים כתבי הקודש מהדליקה. אומר, אם היו כתובים בסם ובסקרה, בקומוס ובקנקנטום, בלשון הקודש, האם מצילים אותם מהדליקה או אין מצילים? זאת אומרת, זה כתוב אבל לא כדין, לא כמו הלכה, לא כמו שזה צריך להיות כתוב. האם מצילים מהדליקה או לא? אז הוא שואל שזה קשה גם לפי המנדמר הזה, גם לפי המנדמר הזה, ואז ענה לו רבי בר אבונא ואמר לו, אין מצילים. אז הוא שאל אותו, והרב אמנון נתן המצילים, הרי רב אמנון השנה בברייטה, מפורש שבמקרה כזה שכתבי הקודש לא כתובים כדין, כן מצילים אותם, אז הוא עונה לו, אומר לי, איתניה, איתניה, אם כתוב, כתוב, וגם אם כתוב, כתוב, איתניה, איתניה. אז תוספות בא פה ודן, שלכאורה אפשר לדון מזה שיש איסור לקרוא בהם, האם זה משליך או לא, ומשם בא שיש רשבו, שהרי הריש גלוס ידע שאין קוראים בהם, אז למה הוא שאל? כן, אבל זה שאלה, אז אומר המרשיף, זה לא רגנסבורג. זאת אומרת, בעיקרון היית יכול לשאול פה רגנסבורג, לא אומרים. ריש גלותא ידע שיש ברייזה, שרב אמנון נתנה, שמצילין. אז מה הוא בא עכשיו לפני רבי בר אבונא ושואל אותו, מה הדין, האם מותר או אסור? אומר לו, לא. אומר, אבל כתוב ברייזה שכן. אז למה שאלת? אז למה אתה בכלל הגעת לשאול שאלה כזו? אגב, יש עוד כל מיני דוגמאות כאלה, אגב, יש ספרים, קיקויון די יוינו, ויש עוד ספרים שנכתבו בתקופה ההיא, אגב, ישיבה שהיה בה שכיח מאוד, הלימוד בסגנון פלפול, כן, בדורות הראשונים היה בריסק, ישיבת בריסק, זאת אומרת, לפני רב חיים, כן, לפני אבי סלבי ורב חיים, לפני הדורות האלה, בדורות הקודמים, היה שם, לקטי יוסף, היה כמה וכמה ספרים שחוברו מראשי הישיבה בבריסק, מדבר לפני 400 שנה, שהם מאוד מאוד חזק בכיוון הפלפול, ולמשל, יש כל מיני שעות כאלה, יש בקובץ ירושתנו, של מכון מורשת אשכנז, גם עשו שם כמה מאמרים על לבאר את הסוגיות האלה, שם מביאים עוד דוגמה. הנה, הגמרא בקידושין סמך ב' עמוד א', אין תורמין מן התלוש על המחובר. אם תרם, אין תרומתו תרומה, נכון? תרומה צריך להיות, אי אפשר, דברים שמחוברים לעץ, אי אפשר לתרום מהם. בואי מיני רב אסין רבי יוחנון, רב אסין מגיע בשאלת רבי יוחנון, שמה הדין, כן, אם אדם בא ואומר על פירות ארוגה זו מחוברים, יהיו תרומה על פירות ארוגה זו תלושים, אי אפשר מחובר על תלוש, אבל אומר, התרומה תחול לכשיתלשו, ונתלשו, מה, רואה אם זה מועיל? שהוא עושה תרומה מראש, שהתרומה תחול כשיתלש, כשזה יהפוך לתלוש ויהיה ראוי לתרומה? אמר לי, כל שבידו, אם הוא יכול לתלוש, זה בידו לעשות את זה, זה לאו כמחוסר מעשה דומה, זה לא נחשב מחוסר מעשה, זה בסדר. איסווה, הוא שואל אותו שאלה, שכתוב במשנה, אומר לאישה, הרי את מקודשת לי לאחר שאתגייר, ועוד רשימה ארוכה של דברים, לאחר שתתגיירי, לאחר שתשתחרר, לאחר שתשתחררי בעבד, לאחר שימות בעלך, לאחר שתמות אחותך, אינה מקודשת. נו, אז טוב, אתה יכול להגיד, חלק זה לא בידו, אבל גר, הרי אדם יכול להתגייר. גרה ובידוי. אם גרה וביודוי, אז אתה רואה פה שלמרות שהוא מקדש על סמך מה שהוא יעשה בעתיד וזה בידו, זה מחוסר מעשה ואינה מקודשת. אז למעשה הגמרא מתרץ את זה שם, שגר וגם כן לא ביודוי, בסדר, זה הסוגיה שם. אבל פה, הקיקויון די יוינו שואל, ופה יש רגנסבורגר. מה רגנסבורגר? בא רב אסי לפני רבי יוחנן, שואל אותו מה יהיה הדין בלעשות תרומה מפירות מחוברים על פירות פלושים לכשהתלשו. והוא יודע משנה מפורשת,
וברגע שהוא עונה לו, הוא שואל אותו במשנה מפורשת, ששם כתוב שזה לא מועיל לעשות על שם העתיד, אז למה שאלת? בסדר? אז בוא, יש פה מקום גם לתרץ את זה. עכשיו, איך מתרצים את זה? בדרך הפלפול, גם היום מתרצים את זה, בכל מיני... עכשיו, איך אנחנו היינו מתרצים את זה, זאת אומרת, בסגנון לימוד שמקובל היום? שלא היה ברור לו שהוא נזכר בזה אחר כך, יש הרבה אפשרויות. אם זה רב ותלמיד, אז הרב התכוון לבחון את התלמיד. אם זה תלמיד לרב, הוא רצה לדעת האם אפשר לסמוך על הברייתא הזאת. ולכן הוא בא ושאל האם הברייתא הזאת, כי הוא ידע את הברייתא, אבל הוא התכוון לשאול האם אפשר לסמוך עליה להלכה. יותר תירוצים כאלה, איך יקראו לזה, יותר בלבטי. תירוצים האלה. אבל בישיבות שם בפולין, היו לוקחים את זה לכיוון יותר חזק, והיו הולכים, מחלקים את זה שיש פה אסור לכתחילה ואסור בדיעבד, ויש מותר לכתחילה ומותר בדיעבד, ולעשות קל וחומר ביניהם, ולמצוא איזה חילוק דק, שלמה לפני השאלה, לפני התשובה, אז היה ברור לו למקשן, שאין ראיה מהמשנה הזאת. אבל ברגע שהשאלה הזאת נאמרה, התשובה הזאת נאמרה, אז ממילא מתעוררת השאלה מהברייתא. ופה אתה צריך למצוא איזושהי נוסחה, איך הוא הבין את הברייתא, שלמה לפני כן, לפני התשובה של רבי יוחנן, היה ברור לרב אסי שאין ראיה מהמשנה הזאת, וברגע שרבי יוחנן אמר את ההגדרה הזאת, אז רק אז התעוררה השאלה. זאת אומרת, זה למצוא פה איזו מחשבה מה הוא חשב על סמך השאלה הזאת. שאלה שאתה יכול לתרץ אותה בצורה מאוד פשוטה, ואתה יכול, זה תרוץ פשוט, אתה יכול לתרץ אותה בצורה הרבה יותר מורכבת על ידי למצוא איזו דרך חדשה שרק אז השאלה תתעורר. יש עוד שתי דוגמאות, אוישברנגר ובלויזר. זה די דומים, אבל אוישברנגר זה מגיע מיידיש, כן, יידיש או גרמנית עתיקה, כן? אויסברנגן, להביא, הוא מביא. זאת אומרת, יש דרך אגב שכיח בגמרה, שהגמרה מביאה ברייטה, כדי לשאול ממנה שאלה. עכשיו, השאלה נוגעת מתוך שורה אחת מהברייטה, אבל הגמרה מביאה את כל הברייטה. היא מביאה עוד שלוש שורות לפני ושלוש שורות אחרי. אויסברנגר, למה הבאת את הכל? הרי בשביל השאלה או בשביל ההוכחה שרצית, מספיקה שורה אחת. למה הבאת עכשיו את כל האריכות הזאת? הבאת את כל האריכות הזאת, כנראה בשביל להוכיח משהו. כי יש סיבה למה צריך להביא את הדברים האלה. כי נכון שנראה לך במבט ראשון שכל השאלה היא מהוכחה אחת שנמצאת פה בשורה אחת במשנה, אבל זה לא נכון, כי את ההוכחה הזאת היה אפשר לתרץ. רק שבגלל שהוא כותב לך את ההקדמה, הוא כותב לך את הדברים האלה, הוא כותב לך את החלק הראשון של הברייתא, לכן מתעורר את השאלה. בסדר? אתה צריך למצוא פה איזה משהו שזה קשור. דרך אגב, איפה יש לך משל אויסברנגר? בן אדם ש... כן, עומד ביום שישי בערב, ליל שבת, הוא לוקח את הכוס של הקידוש, ואומר, וירב ויר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, וירב ויבוקר, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל זמן. סליחה, קידוש בעיקרון זה על היום השביעי, על שבת. ויחולו השמיים בתפילה, מה אתה אומר? וירב ויבוקר? לא. ויר אלוקים את כל אשר עשה? גם לא. ויחולו השמיים והארץ. אחרי התפילה, כן, לפני מגן אבות, כן, אחרי התפילה, מה אומרים? ויחולו, רק ויחולו. מגיע קידוש, החלטת להביא פסוק שלם, או חצי פסוק, שלא קשור. למה אתה מביא את זה? מה חסר בעדות על מעשה בראשית, שבתפילה אין את זה, ואחרי התפילה אין את זה, ורק בקידוש אתה צריך להביא פסוק מיום שישי. אולי תתחיל מיום ראשון, אולי תתחיל בראשית בכלל, אולי כולם ירדמו. אבל בשביל מה, למה אתה מביא את הפסוק הזה? למה העדות על מעשה בראשית בסעודה צריכה לאמר עם פסוק של... מה זה השאלה הזאת? אוי שברגע. בסדר? זו שאלה שטוב לשאול אותה אגב. והמשלו הכל שאומר לשאול, וזה ברור, זו גם שאלה מאוד פשוטה. עכשיו, דרך אגב, כשאנחנו מדברים בגמרא, כן, זה אוישברנגר חזק, הדוגמה הזאת מיום השישי, כי זה באמת, זה כאילו, המשנה מביאה, הגמרא תביא משנה אחת, ותביא משנה מפרק קודם. זאת אומרת, משנה ממש לא קשורה. פה אנחנו מדברים, אוישברנגר הרגיל שעליו דנים, זה שבתוך הגמרא הביאה משנה, היא הביאה את התחילת המשנה גם כן, או את סוף המשנה גם כן, שזה לא קשור. עכשיו, רשי למשל כותב כמה מקומות, שהיות והביאו את הברייתא, הביאו עד סוף הדברים. זאת אומרת, יש פה את התירוץ פשוט הזה, שבא זה אומר, נכון, השלמת הדברים הביאו את כל העניין, אבל באמת לא, לא, אין ראיה מזה דווקא. עכשיו, לרך אגב, מה עם יום שישי בערב? אז יש בזה כמה סיבות. יש סיבה של, כדי שיהיה יום השישי ויחולו השמיים, ראשי תיבות שם הוויה, יש אולי מהנקודה של מנוחה, בא השבת באה מנוחה, שקלטה ונגמרה מחל, זה היה כמו מקה בפטיש. יש כמה ביאורים למה באמת אומרים את הוויה רבעי בוקר, אבל בשביל הדוגמה של השאלה,
אויסברנגר. עכשיו, פה, עוד פעם, אתה יכול ללכת על תירוץ פשוט, על תירוץ שהוא מורכב יותר, והוא נכון, ואתה יכול גם להתרחק. להתרחק מאוד. והתירוצים שבהם הלכו בשיטת הפלפול, היו בדרך כלל הרבה יותר רחוקים. בלויזר זה בעצם נקודה של מה שנקרא בלויזויס. זאת אומרת, בלי זה. בלי זה. אם לא היית מביא את זה, גם היה אותו דבר. זאת אומרת, יש לפעמים, אתה רואה, פתאום הגמרא מביאה, או התוספות, הוא רוצה לשאול שאלה, אז הוא אומר, הפירוש הוא בסוגיה, כך וכך, ואם תוימר, רגע, למה חסר לך להגיד שהפירוש בסוגיה הוא כך וכך, ורק אז ואם תוימר? כאילו, אם לא היית אומר את זה, והיינו מבינים את הסוגיה כמו רשי, או היינו מבינים את הסוגיה אחרת, כאילו, היינו מבינים את הסוגיה בפשטות, לא היה קשה השאלה? עכשיו, לפעמים לא. לפעמים תוספות באמת לוקח את זה לכיוון מסוים, שכתוב פה שכך וכך, נכון? אלא הוא מדייק דברים שלא ברור לגמרי מהמבט הראשון, ואז מתחיל את השאלה. כן, אבל לפעמים לא ברור מהמבט ראשון, למה חשוב לתוספות להוסיף את ההוספה הזאת? למה התוספות מביא עוד דוגמה? וזה נקרא בלויזר. זאת אומרת, באוישברנגר זה הוא מביא ברייטה, הוא מביא משנה במקום אחר. בלויזר זה דומה, בלויזר ואוישברנגר, ובלויזר זה כאילו בלויזויס. בלי זה גם השאלה הייתה קשה אותו דבר, למה הוא מביא את זה? ואז אתה צריך להוכיח שלא, בלי ההקדמה הזאת, בלי הדוגמה הזאת, אז לא היה מתחיל בכלל השאלה. השאלה מתחילה רק מכוח הפרט הזה שהוסיפו פה. עכשיו, השלוח הקודש אומר שבאמת את הארבע דברים האלה, את הארבע מהלכים של הקושיות האלה, חשוב ללמוד. חשוב לשאול את השאלות האלה. חשוב לשאול נירנברגר, חשוב לשאול רגנסבורגר, וחשוב לשאול בלויזר ואוישברנגר. אגב, בלויזר ואוישברנגר, לשאול את זה ודאי טוב. השאלה לאיזה תירוץ אתה הולך. בשיטת לימוד שלנו, אם יש תירוץ טוב, אם לא, אז כנראה שהוא הביא את זה לרב חדמינס, כנראה שהוא הביא את זה, הביא את הברייסה, זה הביא כבר הכל. זה היה מקשן אחד, זה היה מקשן אחר. הוא נזכר, הוא התכוון לשאול אם זה להלכה. אנחנו הולכים בשאלות האלה לתירוצים יותר פשוטים. אלא אם כן, יש באמת מהלך שמוכח מתוך הדברים, לא מתרחק יותר מדי. בשיטת הפלפול שהייתה מקובלת, ובפרט בשנים שאחרי רבי ינקב פולק, שזה הלך והקצין, היה כבר חידוד לשם חידוד. ועל זה מגיעה ביקורת חריפה מאוד, גם הביקורת של השלה הקדוש, כן, חטאתי, עמיתי, פשעתי, כמו שהוא כותב, מילים ממש קשות על העניין הזה, וגם המהר"ל משמע מדבריו שהוא לא מרוצה אפילו מהשאלות. ככה משמע מהדברים שלו. המהר"ל נמצא בפרק ו', משנה ו' בפירוש על באבות, בפירוש על דרך חיים על אבות, אז הוא כותב, וואו, טוב, הוא אומר דברים חריפים מאוד. איך לא תחסה הבושה, כן, איך לא תחסה הבושה את פנינו, אנה נוליך הרפתנו. טוב, יש לו שם, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי בלשנות של המהר"ל, אבל המהר"ל יש לו שם את הטענה שלו על הצורה שבה צריך ללמוד תורה, שזה ללמוד את המקרא בצורה מסודרת, וללמוד את המשנה בצורה מסודרת, ולהשקיע בזה, ומתוך זה להגיע ללמוד את התלמוד, וללמוד הכל מאוד מאוד בפשט. אגב, יש לנו, דיברנו פעם באחד השיעורים על נתיב התורה למהר"ל, והיה לנו שיחה על הנושא הזה של שיטת הלימוד של מהר"ל, מתוך החידושים שלו לש"ס. חידושים לא חידושי אגדות, חידושי ההלכה שלו לש"ס, להראות איך שהוא הולך עם הפשט, כשיש מקומות מאוד מפולפלים, והוא הולך ממש עם הפשט מאוד מאוד בפשטות. זה באמת נמצא, נראה לי השיעור העשירי על נתיב התורה או משהו כזה. אבל יש לו שם לשונות מאוד מאוד חריפים על העניין הזה, הקלקול הגדול הזה הוא השקר שמוליד את העיוות והכלכלה, מתחילים לפלפל דברי הווי בהלכה, אשר יודעים כי פיהם לא כן ידבר, ומגלים פנים בתורה אשר לא כן, ויאמרו לחידוד הבינה, ואף כי דבר כזה חס ושלום לא תהיה בישראל, לחידוד בדבר שקר, בדברי שקר, לבלות הזמן בשקר, והתורה היא תורת אמת, איך יעלה על דעת אדם כזה, הלא ראוי שיקרא אדם לבבו על זה, להפוך האמת על שקר ויאמר לחידוד הבינה, יותר מזה, כי אף דבריהם אינם כלל, שאם היה פלפול שהוא פלפול הווי ושקר מתדמה על פלפול אמת, אפשר לומר כי יעלה בסוף מפלפול זה שאין בו ממש לפלפול אמת. אבל אין זה בעוד כך, כי אין דומה בשום דימוי כלל, לא הקושיות ולא התירוצים. ואיך יחדל עצמו בפלפול כמו זה עד שידע לפלפל בפלפול אמת? עד רבה, הדעת נותן בהפך זה, שהוא מטפש ולא יחכים, כי הוא גל בפלפול שאינו דומה לשום חוכמה כלל. ואיך יהיה אחד לימוד על השני? קיצור, ממש, השם ישמור בעצם. אומר, זה הרע, מל וילד שקר, האדם מרגיל את עצמו בשקר, יודע ומכוון לשקר, כל מעשיו נמשך עם אחרי השקר, הוא משקר ובמעשים, כי הוא גל השקר על שפתיו. קיצור, השם ישמור בעצם, אני לא,
מאוד ארוך, בדרך חיים על אובס פרק ווב משנבו, שם יש לו באמת ביקורת מאוד מאוד חריפה על הפלפול, ואגב, לשים לב, הוא מדבר גם על הקושיות וגם על התירוצים. לא נראה לי שהוא שואל כל כך על, על, על בלויזר ואישברנגר, אולי יותר על נירנברגר ורגנשבורגר, אם אין לזה פירוש. עוד פעם, אני לא יודע אם יש פה ויכוח חריף, אבל יש גם, אמר שום דבר על זה במציע פי-היי, ויש עוד מגדולי רבותינו שמאוד העבירו ביקורת חריפה מאוד על שיטס הפלפול. אבל חייבים להגיד דברי החתם סופר. אולי רק קפיצה, כי אנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל המערה מלובלין למשל הוא כן בעד פלפול. ואתה רואה בבובי בסרי, קוף מנחס, יש לו שתיקלה רוח על פי דרך הפלפול, קודם כתב את זה לשמח לב התלמידים, והיו מרבותינו שכן היו בעד פלפול, ואצל גאוני גליציה, היה גם עניין, הם מאוד אהבו את הפלפול, והיה להם גם עניין למסור, לפחות לא, לא כל דרך הלימוד הייתה בפלפול, אבל פעם בהם היו מסרים פלפול, והיה את זה עד, עד הדורות האחרונים, האדמור השפחה עם ניצנז, היה מוסר פלפול בחנוכה על קופסו זוקוקלו וקופסו אין זוקוקלו, כל פעם היו חוזרים על זה, בדרך מאוד מפולפלת ומאוד מעניינת, היה להם עניין ללמוד פלפול לפעמים, זאת אומרת, לא בקביעות, אבל כן היו לומדים פלפול לפעמים, בעולם הישיבות זה פחות קיים, כל הגישה הזאת של פלפול היום, וברור שלא כשהם מדברים לפסק הלכה. אבל יש את חתם סופר. חתם סופר בפועל הוא מסתייג מפלפול. זאת אומרת, הוא לא לומד פלפול בצורה הקיצונית, כמו שהמער שור והמערל והשלוע הקודש תוקפים, אבל הוא כן בא לרקח את הביקורת. ובואו נראה את הלשון שלו. החתם סופר נמצא בחידושי השס, בחולין, דף זין עמד א', שם הגמורה אומרת על תלמיד חכם שאמר דבר הלכה, אין מזיחים אותו, אין מזניחים אותו, אין מזכיחים אותו. והגמורה אומרת, מה זה אין מזכיחים אותו? שאין מי שרבו זכוכי הלב, רבו מחלוקות בישראל. אז בהתחלה חתם סופר, זה במעדורי קאמה, בחידושים הוא מדבר על ההבדלים, מזכיחים, מזניחים, מזיחים, מה ההבדלים השונים ביניהם. הוא אומר, אבל מגיעים פה ואומרים שאין מזכיחים אותו, שיכול אחד לבוא ולומר איזה חידוש, ומשרבו זכוכי הלב, אומר מה זה זכוכי הלב, האומרים מקום הניחו לי מהשמיים. הוא אומר, כן, הגיעו רבו כמו רבו, אומר חתם סופר, וכל אחד נוטל שם לעצמו, משרבו כן, משרבו זכוכי הלב, רבו מחלוקות בישראל, נהיה הרבה מחלוקות. מה זה בעצם? הוא אומר, באים אנשים ואומרים, מקום הניחו לי מהשמיים להתגדר בו. אגב, יש הגדרה יפה של ינקל רדיצ'קובר, הוא כותב בספר שהוא הוציא, הוא כותב שם, נראה שנקרא עולם גדול, עולה, עולם קטן שוקע, היה בחור ישיבה שהיה מעניין, לא התחתן אף פעם והיה לו דברים מעניינים, רעיונות יצירתיים גם כן וקצת לא היה לגמרי, אבל אחד הדברים שהוא כותב שם בחריפות, כן, אז הוא כותב שכל מקום, הוא אומר בשמיים זה עמי הארץ גדולים, הוא אומר למה? הוא אומר כל מקום שהוא ראה בספר שכתוב מקום הניחו לי מהשמיים להתגדר בו, הוא אומר בדרך כלל מיד אחר כך כתוב המרצוס, הוא אומר אז כנראה שבשמיים המרצים, איפה שמגיע אדם, הוא אומר כל הדורות הקודמים לא הבינו ומקום הניחו לי מהשמיים להתגדר בו ולהגיד את הפירוש, הוא תמיד כתוב אחרי המרצס. כן, ככה הוא אמר, והגדרה שלא ברור שזה לא לגמרי מדויק, אבל יש אמירה שבאה דווקא מהמקום הזה של אנשים שלא לא כל כך חלק מהחברה שיכולים להגיד משהו חריף ואמיתי. טוב, אז הוא אומר, אמר חתם סופר שהרבה פעמים כשאתה רואה מקום הניחו לי מהשמיים, הוא אומר, חתם סופר, רבו כמו רבו, הוא אומר, השם ישמור זה זכוכי לב, וכל אחד נוטל שם לעצמו, ורבו מחלוקות בישראל. אומר, ועם ריין שאומר, אנשים אומרים, כל עושי חדשות בעל מלחמות. עושי חדשות בעל מלחמות. מי שבאים חידושים גדולים. כי מרבה מחלוקת בתורה. וכל אחד בונה במעלה עצמו. כן, באומרו, מקום הניחו לי. עד שהגיע העניין הזה, אומר, חתם סופר לשיעור, כך כי בעלי התשובות, אומר, שולחים לרב שאלה, להלכה, ניקור לענות תשובה פשוטה ועניינית, אינם משיבים, אלא מגידי חדשות. רק חידושים גדולים, להרוס דעת הראשונים. זאת אומרת, הולכים נגד הראשונים. ולחדש דבר מליבו, כאילו, אם לא חידשת, אם לא אמרת משהו אחר ממה שכולם אומרים, אז מה עשית? וכשאדם מורה הלכה כפשוטה, כמו שהשיבו הראשונים, כן? הלכה פשוטה, כמו שהיא יוצאת מתוך הסוגיה, אומרים, אין בתשובה זו חידוש. זה לא שווה. עד שמרוב רצון לבקש חידושים ופלפולים, ובמקום ללכת עם הפשט הפשוט, שכל חלקה טובה סיכלו באבני פלפוליהם. זאת אומרת, כל מקום שאתה לא אומר, הכל מלא פלפולים של הבל, והכל בנוי, הכל מסתמך על משפט אחד, מקום הניחו לי מהשמיים להתגדר בו. אז זה בשביל כאן המקום הזה, הולכים וממציאים דברים לא נכונים, ולומדים בצורה לא נכונה, אמר חתם סופר. עכשיו, מוסיף חתם סופר, זה הבא שהוא כתב לפרש שם את הגמרא בחולין, ואז הוא ממשיך, הוא אומר, הוא פה, מצאתי מקום להרחיב הדיבור מה שאילצני.
אומר, אני מוכרח לדבר משהו. הוא אומר ככה, הנה השלה הקדוש, השלה, וכל גדולי ישראל צובחים ככרוכיה על החילוקים הנוהגים בבעלי ישיבה, עם החילוקים והפלפולים שהיו בישיבות, ואומרים שהם מבעלי עולם. כן, זה לא נכון, אסור ללמוד ככה, זה חטא. אומר, והנה דבר זה להתפשט בתפוצות ישראל מאוד מאוד. כן, הוא אומר, זה דבר שמאוד התפשט, וכל רעב ומביניו יכירו כי לכאורה השב והבלו. הוא אומר, נשמע לי מתוך הדברים שהוא מתכוון לומר, שאנשים היום מדברים נגד הפלפול בצורה מאוד מאוד קיצונית. כאילו זה שטויות וזה... הוא אומר, אתה מסופר, וחלילה לנו לחשוב כן על צדיקים וטובים. קדמוננו, כן? שהנחילו לנו ירחי שב ומסות מדוחים, מה נראה לכם? באמת, יש ביקורת על הפלפול, בסדר. והמהר"ל והשל"ה הקדוש והמהר"ש"ו, והם כולם מעבירים ביקורת חריפה נגד הפלפול. אבל באמת, זה היה מסות שב ומדוחים? זה היה שב והבל לגמרי? זה מה שגדולי עולם הנחילו לנו? לא יכול להיות. אומר, איך לא סקלו מאנשי דורם? אז, כשהתחיל לקלקל, כל גדולי העולם, אנחנו תלמידים שלהם, זה כל השולחן ערוך שלהם, הנושאי קיילים שלו, עם הרמו, הם כולם תלמידים של השיטה הזאת. באמת זה היה כאלה שטויות, כאלה שקר והבל וזה. אז הוא אומר, ואם תאמר, היה מה שהיה, בואו לא ניכנס לזה, לא יודע מה היה, כן, היה שקרים, ובואו לא ניכנס לזה. לא, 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 לא אומרים דבר כזה על קדמוננו. הם לא היו טיפשים, והם היו אנשים ישרים, והם היו אנשים אמיתיים, שחיפשו את האמת. אומר, אם אתה אומר שמה שהיה, הם כולם שיקרו, ושידעו שהם משקרים והמשיכו לשקר, אתה נותן מקום למינים לרדות. אומר, זה פתיחת פלא אפיקורסים. אומר, דילמה גם, לשון של אדם סופר, דילמה גם תפילים וכיוצא בו, התחיל בדור מן הדורות ולפנים לא היה. אומר, אם אתה אומר שלא, הם שיקרו, והם ידעו שהם משקרים ושיקרו, גם תפילים. אומר, חלילה לחשוב. חלילה לחשוב. אומר, אבל אומר אני, בוא, אומר לך, אתה מסופר, בוא אני אגיד לכם. אומר, החילוקים, דרכם בקודש, זה דבר קדוש, וממעיין הקודש יצאו, אלא שנתקלקל באורך הזמן. אומר, וטרם כל, לפני שאנחנו מדברים על מה היה ומה התקלקל, נחקור על שם זה. מה זה חילוק? מה זה הביטוי הזה? זה חילוקים. שיטת החילוקים. מה זה חילוק? אומר, חילוק, מה שמו? מה תאמר? אבל הווי יודע. הוא אומר שתדע, בעיקר שימוש לתלמידים אצל רבם, זה עיקר השימוש לתלמידים, עיקר הגמרה שצריך ללמוד, זה לדמות מילתא למילתא. אדם יכול שיהיה לו המון המון ידע, אבל את הידע הזה צריך לדעת לתרגם לחיי המעשה, לתרגם לאיך לומדים מדבר לדבר. מגיעה שאלה חדשה על מזגן אינברטר, למה אני מדמה את זה? לאיזה סוגיה זה שייך? לאיזה מחלקה? מאיפה אני לומד את ההלכה לקשר אותה למקום? לאיזה הלכה זה שייך? אומר, ולדמות מילתא למילתא. אומר, זה לשון הראש, ובא בי סוסף, בדק הבית ברדי סימן רישמן בייס, אומר ויש לו אמר דאח שוב נאמה אין כל מי זה בו בגימורה, אלא שמדמה מילצה למילצה ויקל למייך שמדמה מה דלוי דומה. וזה דבר מורכב, וזה דבר שצריך ללמוד ולהתאמן בו הרבה, לדעת מה כן דומה ומה לא דומה. כי לפעמים אדם נראה לו שדומה משהו, וזה לא נכון. נראה לו שלא דומה, וזה כן דומה. דוגמה מעניינת שרב חיים מבריסק פעם דיבר על הצורך לחלק, להיות למדן. ועכשיו רב שם, מה צריך את כל הפלפולים, מה צריך את כל הלומדס הזאת? אז רב חיים מבריסק ישבו אז בשבע ברכות. אז רב חיים מבריסק אומר לו, תראה, אין פה פנים חדשות. כן? שבע ברכות, עושים את הברכות, רק אם יש פנים חדשות, אין פה פנים חדשות. יש לי רעיון, אומר לו רב חיים מבריסק, בוא נביא לבנה. כן? לבנה הרי נשרפה בכבשן. נשרפה באש. ניקח את הלבנה, נשים אותה פה על השולחן, ואז נוכל לברך בשבע ברכות. הוא מסתכל על הרב ואומר, למה? אז הוא אומר, מה פירוש? גמרא הרי אומרת שאם היה לבינה של עבודה זרה, ואז היא נשרפה בכבשן, פנים חדשות באו לכאן, ואין בזה איסור של עבודה זרה. אז אנחנו צריכים פנים חדשות, נכון, לשבע ברכות, אז נביא לבינה שרופה, שהגמרא אומרת שפנים חדשות באו לכאן, ונוכל להברך לשבע ברכות. אמר, לא, לא, זה שתי דברים. אמר, אז אתה מבין שצריך לחלק. אי אפשר לדמות, כן, שם באתו פנים חדשות, פה כאן, יש פנים חדשות שמרבין שמחה בשבילם, וזה הדין של פנים חדשות של שבע ברכות, ויש פנים חדשות של לבינה, שנשרפה, ואין בדי איסור עבודה זרה. אבל יש חילוק, יש הבדל ביניהם. זאת אומרת, לא כל דבר אתה יכול לדמות אחד לשני. זה נכון שזה נראה דומה, אבל זה לא באמת דומה. זה שתי נושאים שלי לגמרי. אך סמסויבר אומר, שלכן, על זה נהגו, כשאדם מחדש דבר, אומרים בלשון אשכנז, אומרים ביידיש, גלייך. גלייך, זה כאילו רוצים להגיד שזה טוב, אומרים שזה גלייך. ואו, כשזה לא נכון, אומרים, גלייך. גלייך ביידיש, זה לא נכון. לא. לא ישר. אז הוא אומר, הגלייך זה גם, דוס איז גלייך צודם. כאילו, זה דומה לזה או לא דומה לזה. כאילו, אם זה נכון, אומרים דומה. אם זה לא נכון, אומרים לא דומה. זאת אומרת, גלייך ביידיש, כן? או, גלייך, הגלייך עבור, כן? זה דבר, זה אמירה דומה, כן? למה דומה? למה דומה? אבל מסביר חסון סויפר, שהדמיון עולה יפה או אינו לא יפה. ולכן, היות ועיקר הלימוד שאדם צריך ללמוד,
זה כדי לדמות מילטה למילטה בצורה נכונה, אז כשרצו לתת מחמאה או ביקורת למישהו שאמר חידוש, אמרו לו, גלייך או אונגלייך? דומה או לא דומה? או, דומה. נהנו, זה המחמאה הכי גדולה שאתה יכול להגיד למשהו, חידוש שמישהו אמר, דומה. או מישהו שאמר דבר לא נכון, אתה אמר לביקורת, לא דומה. כן, גלייך או אונגלייך? זה בעצם היה מסביר סם סויפר. דרך אגב, הביטוי הזה קיים ביידיש, כן, הגלייך. אונגלייך פחות, אבל גלייך קיים עדיין, או, גלייך, הגלייך עבור. כן, יש עדיין את הביטוי הזה, אבל אומר, מאיפה זה מגיע סם סויפר? אומר, דומה. אומר, ויות, והסברות עמוקות ודקות כחוט השערה, לחלק בין זה לזה. ועל ידי זה יתרצו כמה קושיות שיודע לחלק ביניהם. מה שהיה בעיני התלמידים דומים זה לזה. כן, זאת אומרת, העבודה הזאת של לחלק דברים, לדעת מה דומה, מה לא דומה, ולחשבן את זה נכון, זה דבר לא פשוט, זה דבר מורכב. יבוא רבו וחקרו שאין זה דומה, הוא מורה לתלמידים הסדק שבין זה לזה. היו התלמידים לומדים, ואז מגיע הרב ואומר להם, חילוק, תחלקו בשתי הדברים, זה שונה. נכון שזה נראה דומה, אפילו תלמידים טובים למדו את הסוגיה טוב, אבל עדיין היה נראה להם שזה דומה יותר מדי, והוא בא והראה להם את החילוק, הוא הראה להם את ההבדל שבין הדברים, למרות שזה דק. שהרב מראה לתלמידים החילוק והפרש מן הסברות שהיה נראה להם במושכל הראשון שהם דומים זה לזה. ומזה ילמדו, כן, אחרי שישמעו מהרב, יחזרו על הדברים ויתאימו את השכל שלהם לשכל של הרב, הם ילמדו את דרך האמת בהוראה. הוא אומר, זה היה אצל רבי ינקב פולק, אצל התלמידים הגדולים שלו, שהעמידו את הדרך הזאת. ואומנם בעוונותינו הרבים נתקלקלו הדורות, ועד הרבה. ובמקום ללכת, לקחת חילוקים כדי לראות מה דומה ומה לא דומה, בשכל ישר, אומר, התחילו עם הזמן תלמידים לקחת את זה בפלפולים חריפים ומשוננים, ואינם משגיחים אם דומה או לא, רק שיהיה חריף וחדוד, או לשיטתו. מתאים, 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 אבל לא באמת. אף על פי שאם יעיין שפיר, אין זה שיטתו, שהחילוק רב ביניהם. אומר, ההפך, מתרחקים מהחילוק, והולכים למקום של להשוות דברים, רק כי זה יפה. עד שבעלי החריפים האלה הם המורים בחריפותם, ויתחיל מצב שהם פוסקים הלכה מחריפויות. הוא אומר, אין לך לשון הריבוש. הריבוש, בסימן רשע עין א', כותב, אבל אין צריך לידע כל הוויית התוספות וגיליוניהם, ולמיר מדוק לב ולזכויב לאו. הוא אומר, לא צריך לדעת את כל החשבונות ואת כל התוספות, וכמה חכמים ראינו בעינינו מפולפלים וחריפים, אומר הריבוש. בהווייס דמיילה פיל בקופ דמחת, הם היו מצליחים להכניס פיל בחור של המחת. הוא אומר, רוב הפלפולים שלהם. ועל כל קוץ וקוץ, הם אומרים, תראי טילים קושיות ותרוצים. אבל, אומר הריבוש, ולפומחורפה, לא יסלקיר, לא ישמע יצא עלי בדי הלחסה. הוא אומר, בגלל החריפות שלהם, שהם הלכו יותר מדי בפלפולים, הם לא הצליחו לצאת עם פסק ברור להלכה. ואומרים, על אסור מותר, אבל מותר אסור. שם ישמעו. זה לשון הריבוש, עד כאן לשון הריבוש. הוא אומר, רק מה כן עושים? אומר, החתם סופר, הדרכה למייסה. והחתם סופר בעצם, אתם שמים לב, הוא כן אוחז שהפלפולים זה היה דבר טוב. זה היה דבר טוב. עוד פעם, לא להגזים עם זה, לחפש את נקודת האמת ולא את השקר, וזה גם בשלוע הקודש, וגם במערל, הביקורת המאוד חריפה שלהם, ששמנו לב, זה על זה שאדם יודע שהוא אומר משהו לא נכון, והוא אומר את זה כי זה מחודד. זאת אומרת, לא לשים את העיקר על החידוד ועל יופי הדברים, אלא דווקא על האמת של הדברים, על כמה שזה יהיה יותר נכון ויותר קרוב לפשט ויותר מדויק, זה מה שהיה אמור לעמוד העיקר. וסם זייבר אומר שיש מקום, השלוח הקודש אומר שיש מקום לשאול את הקושיות האלה, כן? אגב, היה תקופה שמסרתי שיעור, זה היה במעלה החמישה, ושם בפעם אחת הזכרנו את הדברים האלה, נירנברגר, רוישברינגר, בלויזר, רגנשבורגר, והאנשים במשך הזמן לומדים בשיעור, כאילו, יש פה נירנברגר, יש פה בלויזר, כן? אפשר להתחגל לשפה הזאת, זה מעניין. אני לא יודע, אני צריך את זה היום, אבל זה דבר מעניין. עשינו את זה פעם. על כל פונים, אבל הסגנון של השאלות זה סגנון, כן, השלוח הקודש בעד, של לשאול את השאלות האלה, רק להיזהר בתירוצים, לבנות את זה נכון. לבנות נכון את התירוצים. החסם סויפר אומר ככה, והנה אמרו חזל, לעולם יעשה אדם עצמו כשור לעול וכחמור למסוי, בדברי תורה. אומר מה זה? אומר שור לעול וחמור למסע. דבר ראשון, שור לעול. מה זה שור לעול? לרדיה, לחרישה. המשדד עמקים, וקור וטונה, ומעיין, ודולה מים מבארות עמוקים. והוא החריפות, לקחת סוגיה, ולחרוש בתוכה, לעיין בתוכה, בתוכה עוד. לא להתפשט עכשיו למלא מקומות, אלא בתוך הסוגיה הזאת. לשדד עמקים, להגיע לעומק של הסוגיה, ועוד פעם לחרוש, ועוד פעם לחרוש, ולעיין, ולהוציא את העומק של הסוגיה. והוא החריפות. ואחר שברר שמועותיו, אחרי שהוא למד סוגיה אחת, ברור לו לגמרי מה כתוב שם. כמו שהחזון איש אמר, ברור לו מה הוא יודע, וברור לו מה לא ברור לו. זאת אומרת, הוא יודע איזה פרט בסוגיה יש לו שאלה, ומה השאלה. כן, לא ברור, לא בערך, מאוד ברור לו, כן? ותחן, וברר לסולת, סולת נקייה,
אז יהיה כחמור למסע. מה זה? ליסה על אומותיו כחמור, נושא ספרים. כן? אז זאת אומרת, הסדר הוא, דבר ראשון, לא להתחיל מיד להשוואות של מקומות שונים. לקחת סוגיה אחת ולחדור לתוכה, להיכנס לעומק, לברר אותה, עד שהיא ברורה. ואז לארוז את הסוגיה הזאת, נשים על הגב, ולהתקדם לסוגיה הבאה, ואז מתחילים עוד סוגיה, עוד סוגיה, לאט לאט, שור לאום וחמור למסע, לשאת את הסוגיה הזאת הלאה. אומר, ואם זה השור, לשון החתם סופר, יחרוש וישדד במישור. אחר כך בעליו יבצור ויזמור, ויסעהו על גביו כחמור. זה יש קצת חרוזים. אומר, אם השור יחרוש וישדד במישור, הוא יעשה ישר, יעיין בסוגיה. אחר כך בעליו יבצור ויזמור, יקצור את הפירות של הסוגיה, ידע אותם ברור, ויסעהו על גביו כחמור. אך מאוד צריך להיזהר, שבין החרישה והאסיפה, כן, בין החרישה והאסיפה שהוא לוקח את זה, יברור ויזרה ברחת ומזרה. זאת אומרת, יברור ויראה מה ברור, מה לא ברור, מה נכון, מה לא נכון, מה מדויק, מה יש עליו ספק, שיהיה מאוד ברור הדברים האלה, אבל לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, כן? לא לעשות את העיון ואת הבקיאות ביחד, כאילו להרבב סוגיה מפה, סוגיה משם, בתוך שאלה תשובה מפה. להיות ממוקד, את הסוגיה הזאת לומדים במקומה, עד שהיא ברורה, ואז משיכים לסוגיה הבאה, ואז אפשר להשוות ביניהם. אבל חייב להיות, לא לבלבל את שני, לא חשוב וחמור יחדיו. השם יודע, מסיים החתם הסופר, כי כאין האמור למעלה, הבנתי מקיצורי דברים או רמיזותן של רבותיי הקדושים זכר צדיקים לברכה, אלא הם שמו מחסום לפיהם, ולא גילו אלא ברמז לצנועי תלמידיהם, ואני עני וכואב, מקום הניחו לי להתגדר בו. כן, זה מעניין שמשתמש בסופו של מאמר, דווקא עם הביטוי הזה, והשם הטוב יחפר בעדי, וזה נראה לי סיכום טוב לסוגיה הזאת מהחסם סופר, על הצורה שאנחנו צריכים ללמוד. כדאי להכיר באמת את שיטת הפלפול, יש בזאת הרבה מה להעריך, וגם כמו שהשלוח הקודש כתב, שיש לנו את הצורה של הלימוד שהאדם צריך ללמוד, לא, איך הוא אומר? לראות ולעיין בכל דבר, ולהיכנס לעומק של הסוגיה, לרד לעומק העניינים, וחזרה ללימוד תורת אמת, ובקיאות מסכתות, והתמדה, וחוזרים תמיד, בזמן ובין הזמן הם שווים, ובעזרת השם נזכה ללמוד תורה כמו שצריך, ולהבין אותה כמו שצריך, תורת אמת.